בשבוע שעבר קרה משהו בלתי צפוי לצוות הספינה ארקטיק סאנרייז המשייטת בימים אלה אי שם במי 100 של יבשת אנטארקטיקה. Like the briefing said, we're going to go straight to this little iceberg. אחד החוקרים הבחין במושבה של פינגווין לבן אוזן באי אנדרסון. לכאורה מראה משמח, אלא שהמושבה הזאת קיינה במקום שבו מעולם לא נצפו פינגווינים מהסוג הזה. Alex Borowitz, who is one of the scientists with us, was up on the bridge. He was using binoculars, simply, you know, keeping an eye out for what was going on. But as he was looking at the surroundings, he suddenly spotted a penguin colony where he did not have records of one before. הפינגווין לבן האוזן, מעבר להיותו השלישי בגודלו בעולם, לא אוהב קרח. הוא מעדיף תנאים נוחים יותר, צפונה משם באזור יי פוקלנד. לכן החוקרים נדהמו למצוא אותו מבלה בנעימים בקצה היבשת הקפואה. יבשת שהיא כיום כבר קצת פחות קפואה מבעבר. Discoveries of new penguin colonies, particularly of Gentoo penguins, successfully breeding this far south on the Antarctic peninsula's eastern side, really shows just how fast this region is changing. את לואיזה קאסון תפסנו לרעיון קרייר על סיפון הארקטיק סאנרייז שנמצאת כרגע באמצע משימת מחקר של גרינפיס. Behind me, hopefully you can see a little bit of land. That is Seymour Island. So this is one of the most southerly points and we're at a place called Penguin Point. So we're hoping to be finding lots of penguins here. Scientists have been looking at satellite imagery, but now we're able to actually be here in this very remote region. וחבריה עזבו את הבית החמים לכמה שבועות ויצאו לבדוק מה שלום הפינגווינים שם למטה. Everyone on the ship is up by 7:30 a.m. in the morning. Some people getting up much earlier for watches throughout the night. We're wearing lots and lots of thermals. I've got about 3 jumpers on right now. And then we head out in the smaller boats to visit island. You can see one of our boats now heading off behind me to Penguin Point to carry on the counting. Call it a comeback! Yeah. I've been here for years, fuck my peers, putting suckers in fear. It's still pretty amazing to be that close, to be seeing these incredible creatures. They're incredibly fast swimmers. One of the funniest things about them is the way that they all gather together at the edge of the water. So when they're kind of walking down the cliffs or the rocks where they're breeding, it's really really impressive to see them. אז למה כל כך חשוב לספור פינגווינים, אתם שואלים? מעבר להיותו אחד מבעלי החיים האהובים והחמודים, העוף הזה הוא מד בריאות למצבו של כדור הארץ. הפינגווינים נמצאים באזורים מאוד מאוד עשירים מבחינה ביולוגית, והשרידות שלהם מעידה על חוסן של המערכת הטבעית. ברגע שפינגווינים מתחילים להיכחד, זו נורה אדומה בשבילנו. אנחנו צריכים להיות מאוד מודאגים מההתנהלות שלנו, גם הגלובלית וגם ספציפית באזורים השונים שהפינגווינים האלה נמצאים בהם. אנחנו הרי צריכים שימחישו לנו את הסכנה כדי לחשוש ממנה. אז אם נשפוט לפי מצב הפינגווינים, כדאי שניכנס למקלטים. לפי סקר שנערך ב-2020, ב-50 השנים האחרונות, התכווצה אוכלוסיית הפינגווינים שלנו בכ-60%. כמה מושבות אף קטנו בשיעור גבוה יותר. מינים רבים מתקשים להתמודד עם השינויים ונכחדים. Penguins are a sentinel species. They're one of the most visible species here in Antarctica, which means that we can reliably check on their health and well-being. We come back to the same penguin populations as often as possible, trying to understand how those populations change over time. הקוטב הדרומי הוא מהאזורים שמתחיימים בקצב המהיר ביותר בכדור הארץ. רק בקיץ האחרון נשבר כאן סי. בפעם הראשונה נמדדה באנטרקטיקה טמפרטורה של יותר מ-18 מעלות בצל. הקרח נמס במהירות. אחד האזורים המועדים לפורענות הוא קרחון טווייץ, שקיבל את השם קרחון יום הדין. אם יתנתק ויימס, מעבר לשלל השלכות אקולוגיות, הוא יעלה את מפלס המים בכמה מטרים. תרחיש שגם מי שפחות מתעניין בפינגווינים צריך לחשוש ממנו. Antarctica can seem like it's quite far away from lots of us, but particularly breaking off of ice sheets and that glacial ice, as that is melting, there is a huge risk for sea level rise. Governments need to be drastically reducing their carbon emissions, really tackling the climate emergency and taking it seriously. מעבר להתחממות הגלובלית, יש עוד מגפה שמכה ללא הרף באוקיינוס הדרומי. דייג מסחרי. אנטרקטיקה עצמה, היבשת, מוגנת תחת אמנה בינלאומית עוד משנות ה-60, אבל האזורים הימיים שלה ברובם פרוצים לחלוטין.
התוכנית שאמורה הייתה להגן על כ-4 מיליון קילומטרים רבועים של טבע ימי, תקועה, שימו לב, כבר 10 שנים. התוצאה, שטחים עצומים מופקרים לדיג יתר הרסני. We're committed to working with Kamala Nations to create new large-scale marine protected areas in the Southern Ocean. We call on others to join our efforts. מדינות נרתמו, פוליטיקאים פיזרו סיסמאות, אבל לכולם יש תנאים ואינטרסים, בעיקר סין ורוסיה שחוסמות כל הצעה ואף הגדילו לאחרונה את תקציב הדייג שלהן באזור. יש פה מהלכים שחייבים להתבצע כדי לצמצם ולהיעט. אם אנחנו נלחץ, אם אנחנו נשפיע, וגם כשאנחנו מגיעים לטייל במקומות האלה, איך אנחנו מתנהלים, באיזה חברת תיירות אנחנו בוחרים, האם היא חתומה על האמנה, כל הדברים האלה הם מאוד חשובים כדי שבסופו של דבר המערכות האלה ימשיכו לתפקד, ואנחנו כשוחרי טבע, אוהבי טבע, דלוקים על פינגווינים, נוכל להמשיך ליהנות מהם. בעוד חודשיים אמורים להתכנס נציגי עשרות מדינות באום להסכים על אמנה גלובלית חדשה שאמורה להפוך כ-30% מהאוקיינוסים לשטחים מוגנים על פי חוק בינלאומי. Back in the 1970s and 80s, there were plans to open up this continent to oil drilling and mining, and yet campaigners around the world worked together and managed to convince governments to create a new global treaty that would actually put the Antarctic landmass off limits to mining and drilling. ומה עם הפינגווינים? מקצתם ייעלמו, אחרים יסתגלו, כמו החבר'ה לבני האוזן שראו הזדמנות לרילוקיישן וניצלו אותה. אבל אל תיתנו לתמונות האלה להטעות אתכם, כי רק מעטים מסוגלים להסתגל לשינויים ההרסניים שמביא האדם.